על הפסוק, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. אומרת המשנה, אל תקרא חרוט, אלא חירות, שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. וכל מי שעוסק בתלמוד תורה, הרי זה מתעלה שנאמר, וממתנה נחליאל ומנחליאל במות. המשנה הזאת דורשת הסבר. בתורה כתוב חרוט על הלוחות. איך חרוט נהיה חירות? זה שני דברים שלא קשורים אחד לשני לכאורה. חרוט זה חריטה, וחירות זה בן חורין. דבר שני, מה פירוש המילים שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? מה הקשר בין להיות משוחרר לבין עוסק בתורה? אדם שעוסק בתורה, אדרבה, לומד מה מותר, מה אסור, לומד החוקים, לומד כללים של התורה. איך זה קשור להיות משוחרר, להיות בן חורין? אבל ההסבר הוא, טבעו של אדם שהוא חי בחברה, הוא מרגיש משועבד למוסכמות החברתיות. אם על פי המוסכמות החברתיות הוא צריך להיראות בצורה מסוימת, צריך לדבר בסגנון מסוים, לעשות גם דברים שהוא לא שלם איתם, אבל הוא מרגיש משועבד, אז הוא עושה את מה שהסביבה עושה. יש סוג אחר של שעבוד, שאדם לא משועבד לסביבה, כמו איך להיראות או איזה בגדים ללבוש, איזה מותגים, אלא האדם משועבד לעצמו. יש לו יצרים מסוימים, יש לו הרגלים מסוימים, שהוא יודע שזה לא טוב, והוא רוצה להשתחרר מהם, אבל הוא מרגיש שהוא חייב. כי כך הוא רגיל. הוא חייב כי יש לו דחף פנימי לעשות את הדבר. זה נקרא אדם שהוא משועבד. הוא לא משוחרר. אם בשכל הוא מבין שההתנהגות הזו היא לא טובה, למשל, מידת הכעס שיש בו. הוא אדם כעסן, כל דבר מיד גורם לו להתלהט ולכעוס. אבל כשזה קורה, הוא שוב פעם כועס. זאת אומרת שהוא משועבד לכעסים שלו. אדם שהוא משועבד למידת הקנאה, הוא אוכל את עצמו כשהוא רואה שיש לאחרים משהו שאין לו. אז הוא משועבד. איך משתחררים מהשעבוד הזה? הרי אם הוא יאמר לעצמו, פעם הבאה שיכעיסו אותי, אני לא כועס יותר. נו, כשיכעיסו אותו, הוא באמת לא יכעס. הוא עוד הפעם יכעס. וכל יצר, כל תאווה שיש לאדם, כמה שהוא באמת רוצה להיגמל מההרגל הרע הזה, מי שלא שומר על העיניים, ורוצה להיגמל מזה, אבל הוא מרגיש שקשה לו. הוא מרגיש שכמה שהוא מחליט, ההחלטות שלו לא פועלות. אומרת המשנה, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. אתה רוצה להשתחרר? תעסוק בתורה. מה הקשר? מה הקשר בין לימוד תורה לבין להיות משוחרר? לא להיות משועבד, לא לסביבה, ולא להרגלים שליליים, ולא ליצר הרע. מה הקשר בין זה לזה? יש בתורה שני מסלולים נפלאים שהם פועלים באדם, שעל ידי שהוא עוסק בתורה, הוא הופך להיות משוחרר. האחד הוא יותר על פי הפשט, והשני בפנימיות של הדברים. על פי הפשט, כשאדם לומד תורה, אז התורה מסדרת לו את המחשבות מה עיקר בחיים, מה תפל בחיים. הוא לומד פרקי אבות למשל. המשנה למעלה אומרת, העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא, התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. פתאום הוא מקבל תובנה שהוא לא חשב עליה לפני כן. הוא תמיד, מאז שהיה קטן, הוא התרגל שהוא חי בעולם, אז אתה צריך לדאוג לעולם הזה. אז אם משהו לא מסתדר, אדם שכל הציפיות והתקווה שלו והשאיפות שלו זה רק עולם הזה, אז כשאין לו עולם הזה, הוא מאבד שמחת חיים. כי את העיקר הוא הפסיד. אבל כשאדם יודע שהעולם הזה הוא רק דומה לפרוסדור בפני העולם הבא, התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. אז יותר קל לו להתמודד עם מצבים שונים. התורה אפילו רק עוד לפני שניכנס לחלק הרוחני שבתורה, אפילו מההיבט השכלי לסדר את המחשבות, התורה מסדרת לאדם את המחשבות. חג הסוכות זה החג הכי שמח שיש, נכון? ושמחת בחגיך, איפה זה נאמר? בחג הסוכות. לכאורה היה צריך להיות ושמחת בחגיך ובפסח.
פסח יושבים מסובין, בני חורין, שמים על השולחן את הכלים הכי יפים, ואדם יושב בביתו, ויש אביב ופריחה. אדם צריך שם צריך להיות בשמחת בחגיך, לא כשהוא הולך לגור בצריף בחוץ. סוכה מה זה? אתה הולך יושב מתחת ענפים, נמצא בחוץ, עכשיו בשמחת בחגיך, בזמן שהאדם מרגיש שאין לו כלום, אבל כל אדם שיודע שסוכות זה חג של ארעיות, אתה עוזב את הבית, יש לך בית מפואר, אתה עוזב את הבית, הולך לגור בסוכה, מתחת ענפים. המסר של חג הסוכות זה הארעיות של העולם. שגם אם עכשיו קצת לא מסתדר, קצת קריר, קצת זבות, אתה אומר, בסדר, זה כמה ימים, זה יעבור. יש סיפור ידוע על מרן הרב עובדיה יוסף, שכשהיה בגיל 24, משהו כזה, רבו, רב רבנן, רבי עזרא עטיה, שלח אותו שיהיה אב בית דין בקהיר, במצרים, עוד לפני קום המדינה. והוא עצמו מספר, כותב, שהוא היה יושב ולומד בלילות, והיה שומע את הבלשים, שוטרי החרש של ממשל מצרים, שהיו עומדים אחרי החלון, מתלחשים, חשבו שהוא מרגל, היו עוקבים אחריו כל הזמן. כשהגיע חג הסוכות, הוא בנה סוכה למדרכה ליד הבית. ארץ ישראל, כולם בונים סוכות. אז הוא בנה, כמו שהוא רגיל, ליד הבית. ביום הראשון של חג הסוכות, נקישות בדלת, הגיע פקח מטעם העירייה, מלווה בקבוצת שוטרים, עשית פה מבנה לא חוקי, אתה בונה מחסן ככה ברשות הרבים, צריך להרוס את המחסן הזה. הרב נמלח בדעתו, אם הוא יגיד לו, תשמע, יש לנו מצווה, חג הסוכות, תרשה לי, עוד יותר יהיה נגדו, יהיו שונאי ישראל. בחוכמתו אמר לו, מה באמת, אסור פה לבנות מחסנים? טוב, אני אהרוס את זה. רק, יש לי רק בקשה אחת, תעשה לי טובה. עוד שבוע. אמר לו, בסדר, שבוע לא נורא. אחרי שבוע נגמר סוכות, גם ככה צריך לפרק את הסוכה. צריך אדם ללכת בחוכמה, לא כל דבר צריך ללכת בהתנגשות. סוכות זה חג של ערי. חג שכולו עריות, זה החג הכי שמח. כי האדם יודע שהעולם הזה דומה לפרוס דור בפני העולם הבא. וככה כשאדם ממשיך ללמוד תורה, איזה הוא גיבור, לא זה שהיא מכות, אלא הכובש את יצרו. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. אתה גיבור על עצמך, אז אתה גיבור אמיתי. איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. אדם עוסק בתורה, מקבל הדרכה לכל תחומי החיים. שלום בית, חינוך ילדים. כל הדברים הטובים, כל הדברים החשובים שאדם זקוק לחיים בהדרכה מאוזנת, הכל מופיע בתורה. אז זה ההסבר הפשוט, שאדם שלומד תורה נהיה משוחרר. אין לך בן חורין, מי שעוסק בתורה, כי הוא מקבל הדרכה, איך להתמודד עם כל מצב, עם כל בעיה. אבל יש בתורה עוד עניין, הרבה יותר פנימי, הרבה יותר עמוק. שזה מה שהגמרא אומרת, מסכת קידושין, והרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, מגדולי המקובלים, מסביר את העומק שבדברים, אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין. כשיש היום במחשבים אנשים כאלה שעושים וירוס, מי יודע לנטרל את הווירוס? מי שיצר אותו, הוא יודע לעשות את האנטי וירוס הכי טוב, כי הוא עשה אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, אני בראתי את יצר הרע. אני יודע ממה הוא מורכב, אני יודע איך הוא עשוי. והוא ברא אותו לטובת האדם. אם היינו נולדים בלי יצר הרע, אדם היה בא לעולם, אין לו יצר הרע. הוא מתוכנת כמו רובוט לעשות רק דברים טובים. כשבא לעולם הבא, היה מגיע לו שכר על הדברים הטובים שהוא עשה? על מה מגיע לו שכר? רובוט שמכין קפה ומגיש, מישהו אומר לו תודה רבה? אף אחד לא אומר, אתה לוחץ על כפתור, יוצא, אתה לא אומר תודה, זה רובוט, הוא חייב לעשות את ההוראות. אבל אדם שיש לו בחירה בין טוב לרע, מגיש לך כוס קפה, אתה אומר תודה רבה, כי הוא יכל גם שלא להגיש, אז כשהוא עזר, מגיע לו. השכר שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, זה רק בזכות היצר הרע. עד כדי כך שבמדרש רבה כתוב על הפסוק, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, הקדוש ברוך הוא סיים את הבריאה, הסתכל על כל הבריאה, הצביע על דבר אחד ואמר, זה טוב מאוד. על מה הצביע ואמר, והנה טוב מאוד? אומר המדרש, טוב מאוד זה יצר הרע. איך יכול להיות? אתה קורא לו רע, פתאום נהיה טוב מאוד? אבל התשובה היא, אם אתה מתגבר עליו, אז הוא טוב מאוד. כי בלעדיו לא היית נבנה.
כמו אלה מרימים משקולות, מכשירי כושר, הרופא אומר לו, תקנה מכשיר ריצה לבית, אבל זה מעייף אותי, למה אני אשלם על זה כסף? הוא נגד השרירים שלי. נכון, הוא נגדך, אבל כשאתה מתגבר עליו, הוא מבריא אותך, הוא בונה אותך. גם היצר הרע הוא נגד האדם. משתמש בגוף שלנו, הנשמה היא רוחנית, רוצה קרבת השם. הגוף חומרי, עשוי מעפר, רוצה לרדת למטה, יש מאבק. והיצר משתמש בגוף שלנו להוריד אותנו. אבל כשהאדם מגביר את הרוח על החומר, את הנשמה על הגוף, הולך על פי הוראות יצרן, מה שבורא עולם נתן לו בתורה, אז יוצא שהיצר הרע הוא טוב מאוד, כי הוא זה שבנה את האדם, בזכותו מגיע לו שכר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי את היצר הרע, ובראתי לו תורה תבלין. בדברי חז"ל, כל מילה מדויקת. מה זה תורה תבלין? זה מרשם של ארוחת צהריים, ששמים תבלינים. היה צריך להיות כתוב, בראתי לו תורה שתהרוג אותו, תורה שתבטל אותו, את היצר הרע. מה זה קשור לתבלינים? אבל יש כאן עומק נפלא שחז"ל לימדו אותנו. אדם שהוא השף מספר אחד בעולם, ויקח סיר ויכין בו תבשיל הכי טעים שיכול להיות. בשר משובח, ירקות משובחים, הכל משובח. בישל אותו, אבל שכח לתת לתוכו מלח ותבלינים. כשהוא יגיש את המאכל הזה, מישהו מסוגל לאכול? כל מי שיטעם ימשוך את ידו. בלי מלח, בלי תבלינים, אף אחד לא יכול, איזה טעם יש לזה? שם תבלינים, פתאום כל התבשיל ישביח. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי יצר הרע. בראתי לו תורה, לא שהיא תהרוג אותו, שהיא תהפוך אותו למשובח. בראתי לו תורה תבלין. אם תכניס תורה, פתאום תראה שהיצר הרע שלך הוא מנוע חזק שאתה משתמש בו לטובה. מה זה שכתוב בתורה הוא לעובדו בכל לבבכם? והגמרא שואלת, מה זה לבבכם? מה צריך להיות כתוב? בכל לבכם. כמה לבבות יש לאדם? לבבכם? זה נשמע שני לבבות. צריך להיות בכל לבכם. ביצר הטוב וביצר הרע. ביצר הטוב מובן. איך עובדים ביצר הרע? יצר הרע זה מנוע גדול. חבל להרוס אותו. חבל להשמיד אותו. תשתמש בו. אבל תכניס בו תבלין, אתה תשתמש בו לטובה. למשל, ניקח דוגמה. אדם שהוא נגוע במידת הקנאה. יש לו טבע כזה שהוא רואה משהו טוב אצל אחרים, הוא כולו בוער. שאנשים לא ישנים בלילות, רואים רק מה, איזה רכב הוא קנה, איזה בית יש לזה, איזה, איך הוא... יש לו יצר של מידת הקנאה. קנאה זה טוב או רע? רע. הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. גם זה משנה בפרקי אבות. קנאה זה דבר רע. אם האדם ייקח את מידת הקנאה שיש בו, ועל ידי לימוד תורה, הוא פתאום יתחיל להבין מה עיקר בחיים, מה תפל בחיים. אז הוא פתאום שם לב שלקנה ברכב של השני, מה זה רכב? זה מתכות, ברזלים, חיברו אותם יחד, זה גרוטאה. הביאו לך רכב שלפני 50 שנה, אתה זורק אותו, לא שווה כלום. גם זה עוד 50 שנה, אז בזה אני הולך לקנה. במה אני כן אקנה? למה השכן שלי יש לו מידת הסבלנות? גם כשמכעיסים אותו, הוא רגוע. למה השכן שלי הולך כל יום לשיעור תורה? גם אני רוצה. מקנה בו. קנאה טובה או רעה? קנאה טובה. על זה נאמר, קנאת סופרים, תרבה חוכמה, אדרבה תקנה. מה הוא עשה כאן? הוא לא הרג את היצר הרע שלו, אבל הוא רתם את הסוס הזה של היצר הרע למרכבה של עבודת השם. עד עכשיו יהיה לו סוס אחד של יצר הטוב, עכשיו יש לך עוד סוס של יצר הרע. ושניהם במרכבה של עבודת השם. אז יוצא שהתורה הופכת את היצר הרע להיות משובח, להיות טוב. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין שתשביח אותו. לכן אומרת גם המשנה באבות, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. למה לא כתוב איזה הוא גיבור ההורג את יצרו? יותר טוב להרוג אותו. התשובה היא לא נכון. למה תהרוג אותו? תשתמש בו. זה כמו שנתאר לעצמנו, אם ישראל יוכלו, יש שתי אפשרויות. או להפיל פצצת אטום על איראן ולמחוק את הכל, כל הנפט, הכל יישרף, כל הנפט, הזהב, יש שם המון זהב, הכל יהרסו. אפשרות שנייה, לכבוש את איראן בלי ששום חייל יהודי ייפגע. אם הייתה אפשרות כזאת, אתה יכול לכבוש את איראן, שום חייל יהודי לא ייפגע. ואז אתה יכול לקחת את כל הנפט, את כל הנשק, את כל הזהב, כל מה שיש להם. מה יותר טוב, להרוס או לכבוש?
יותר טוב תכבוש, למה אתה הרוס את הכל? תיקח, תשתמש בזה. לכן אומרת המשנה, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, לא הורג את יצרו. תיקח אותו, תכבוש אותו, שהוא יתחיל לשרת אותך, הוא יהיה עבד שלך. הוא ייקח אותך למקום טוב. איך מגיעים לזה? על ידי לימוד תורה. אומר הרמח"ל, שבפנימיות של הדברים יש פה סוד גדול. כדאי לראות את לשונו בספר דרך השם, שם הוא כותב שישנם השפעות רוחניות שהקדוש ברוך הוא מוריד לעולם, כל מיני סוגים של שפע רוחני שיורד לעולם. וישנו שפע אחד שהוא נעלה מכל האחרים, וכאן הוא כותב מילים מאוד גבוהות, שהשפע הזה שיורד לעולם הוא מעין אמיתת מציאותו יתברך, מעין האמת האלוקית בעצמה. מילים מאוד גבוהות שאם לא שהוא היה אומר, מי יכול להגיד משפט כזה? יש אור אלוקי שהקדוש ברוך הוא, ואיפה הוא שם את האור הזה? בתוך המילים של התורה. כאילו שאת עצמו הוא הכניס בתוך התורה. עד כדי כך שכל אדם שהוגה בדברי תורה, הוא מתחבר לצינור השפע הרוחני הזה, והאור האלוקי נכנס לתוכו. כשאדם לומד תורה, האור של הקדוש ברוך הוא נכנס לו לתוך הנשמה. ואז האדם נהיה עדין, האדם משתנה, התרבות שלו אחרת, המבט שלו אחרת, המידות שלו נעשות אחרות. רק הרמח"ל כותב שיש לזה תנאי. למה יש כאלה לומדים תורה וזה לא משפיע עליהם? אומר הרמח"ל שהתנאי שהאור של התורה יאיר באדם, זה רק אם האדם ניגש לתורה ולומד אותה בכבוד הראוי לה. זאת אומרת שהוא לומד תורה, הוא יודע, אני עכשיו לומד חוכמה אלוקית, לא היגיון אנושי. באוניברסיטה יש כאלה לומדים תלמוד, דוקטור לתלמוד. יש אפילו אמרו לי דוקטור לקבלה. מה הוא כבר יודע? אני לא יודע. נשים אותו מול המקובלים האמיתיים, נראה מה הוא יודע. אבל שם אדם שלומד את התורה, אבל הוא מתייחס אליה כמו חוכמה אנושית. חוויה אינטלקטואלית הוא רואה בזה, ללמוד גמרא. התורה לא תאיר בו. אבל אם הוא מתייחס לתורה, שזה חוכמה אלוקית שבורא עולם נתן לנו, ואני לומד את החוכמה האלוקית, את רצון השם, האור של התורה נכנס לתוכו, מאיר בו בפנים ומשנה אותו. ברגע שהאדם משתנה, פתאום מתחיל להיות משוחרר. אין לך בן חורין מי שעוסק בתורה. הוא כבר לא משורבד למה יגידו. יש אנשים עושים דיאטות, הורסים לעצמם את הבריאות, למה? כי פעם מישהו אמר לו שהוא שמן. אז הוא עכשיו צריך להסביע את רצון כולם, והורס לעצמו את הבריאות רק בגלל שאחרים אמרו. או שהוא מסתכל בראי, הוא לא אוהב את עצמו, למה יש לו פנים כאלה? הוא רוצה פנים אחרות. זה כשאין תורה, אז האדם משורבד. אם ההוא עכשיו החליף משקפיים קטנות לגדולות, אז הוא גם חייב להחליף. זה החליף מגדולות לקטנות, אז הוא האופנה וכל המותגים, זה שעיבוד. במקום שאדם יהיה משוחרר לעצמו, הוא משורבד לכל הסביבה, למה יגידו, ליצרים שלו. אבל התורה הופכת את האדם להיות בן חורין. גם מבחינת השכל, שהשכל מתיישר, עושה סדר בדברים, וגם מבחינה רוחנית, שעל פי דברי המקובלים, האור האלוקי הזה שנכנס לתוך נשמת האדם, מאיר אותו מבפנים, נותן לו אור פנימי, והאדם מתעלה ומתקדש. זו גם הסיבה שאדם לומד תורה, הדיבור שלו מקבל כוח. מרן הרב עובדיה יוסף, איזה סיפורי מופת יש על הברכות שלו. דברים שהרופאים מיואשים, היה אומר, ודברים היו נעשים. מאיפה הוא קיבל את הכוח הזה? הוא לא איזה שושלת של מקובלים. אביו היה בעל מקולת, ליד הבית של ההורים שלי, בבית ישראל בירושלים, עד היום מצביעים על החנות. זו החנות של האביו של מרן הרב עובדיה יוסף, שהיה מוכר שם בחנווני היה. אז איך הוא נהיה? למד תורה. אדם לומד תורה, האור האלוקי נכנס. מה יאמר כל אדם? טוב, אני לא הרב עובדיה יוסף. נכון, אפילו אדם שעובד לפרנסתו. אבל אם הוא יום-יום קובע עיתים לתורה, אין יום שעובר עליו בלי תורה, הדיבור שלו מקבל כוח. אם עד היום לא היה לומד תורה, עכשיו מתחיל ללמוד תורה, אומר לחבר שלו בעבודה שתהיה בריא. הדיבור הזה יש לו כוח, כי זה אדם שלומד תורה. האור האלוקי נכנס לתוכו. מברך את הילדים שלו בערב שבת. יש לזה כוח הרבה יותר מאשר לפני. אפילו אדם פשוט, כתוב, אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך. אפילו אדם פשוט שאמר לך תהיה בריא, תשמח. כל ברכה של בן אדם זה טוב. הדיבור יש לו כוח. אבל כשמדובר באדם שלומד תורה, הדיבור הזה בעוצמות הרבה יותר גבוהות. על פי היסוד הזה נבין תשובה לשאלה גדולה. כל מי שקורא את הסיפור של משה רבנו, מה שהתורה מספרת, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תדבר עם הסלע, והוא יקע את הסלע,
אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא ולאהרון, יען לו האמנתם בי להקדישני. מה העונש שקיבלו? שלא יביאו את העם לארץ ישראל, לא נכנסו לארץ ישראל בגלל העניין הזה. כל מי שקורא את המעשה הזה מיד נדהם. אנחנו כולנו לא משה רבנו. אבל אם בורא העולם היה מתגלה למישהו מאיתנו, ואומר, אתה רואה את הסלע הזה? תדבר איתו, הוא יוציא מים. מישהו מאיתנו לוקח מקל, נותן לו מכה? הקדוש ברוך אומר, תדבר. היינו מדברים. ומשה רבנו עושה משהו אחר. והקדוש ברוך הוא אחר כך אומר, לא האמנתם בי להקדישני. משה לא האמין בקדוש ברוך הוא. בכל ביתי נאמן הוא. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו. אז מה זה לא האמנתם בי? פרשה הזו תמוהה. אבל לפי היסוד שהסברנו עכשיו זה מובן. כל הניסים והמופתים שעשה משה רבנו עד מתן תורה, 10 מכות, קריאת ים סוף, איך הוא עשה אותם? בדיבור או במעשה? במעשה, נכון? צריך להקות את היאור, הפך לדם. להקות את האפר, נהיה כינים. פיח כבשן, זורק לשמיים, נהיה שכין. נטה ידך על הים ובקעהו, הכל היה במעשים. כי הדיבור שלו לא היה לו כוח, הוא עדיין לא למד תורה, אין לו כוח לדיבור. אפילו כשהרג את המצרי עם השם, זה על ידי שם, זה לא על ידי הדיבור שלו. הזכיר, זה כמו השבעה כזו שהשביע. אבל הדיבור שלו לא היה לו כוח. עכשיו שקיבל את התורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מעכשיו אתה לא צריך לעשות מעשים, אתה נהיית כמוני. האור שלי נמצא אצלך. איך אני בראתי את העולם? בדיבור, ויאמר ויאמר, הכל 10 מאמרות נברא העולם. גם אתה תדבר עם הסלע, יוציא מים, לא צריך יותר מעשים. אבל משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. משה רבנו אמר, אני כמו הקדוש ברוך הוא, שהדיבור שאני ממשיך להיות בן אדם פשוט כמו שהייתי לפני. לפני כן, איך הייתי עושה מופתים? על ידי מעשים, אני ממשיך לעשות מעשה. לקח את המקל, יקע את הסלע, מהענבה שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני. בעברית יש הבדל בין המילה האמנתם לבין המילה האמנתם. איפה נמצא המעמיד? מה ההבדל בין האמנתם להאמנתם? האמנתם זה אתם בעצמכם. האמנתם זה את האחרים. פה מה כתוב? יען לא האמנתם בי להקדישני. לא האמנתם, לא גרמתם לעם ישראל שיאמינו בי להקדישני. אתם ודאי האמנתם. אבל לא האמנתם אותם. למה? כי אם משה רבנו היה מדבר עם הסלע, היה יוצא מים, מה היו מדברים בחדשות כל היום במדבר? איך הוא הצליח בדיבור שלו להוציא מים? אנחנו מכירים את משה. עד היום היה עושה מעשה, נהיה מופתים. פתאום קיבל כוח. מאיפה קיבל את הכוח הזה? מה היו עונים כולם? למד תורה. כולם היו רצים ללמוד תורה. אבל עכשיו ראו משה, לפני שלמד, אחרי שלמד, עם המקל. לא נהיה קידוש השם. לכן לא תביאו את העם אל הארץ. זה מסביר את כל המהלך שם של משה רבנו, שחס ושלום זה לא מתוך זלזול, ולא שקדוש ברוך הוא אדרבם והגדולה שלו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, היית צריך לעשות אחרת, בשביל לקדש שם שמיים. אבל זה כוח של תורה. שאדם עוסק בתורה, האור האלוקי נכנס לתוכו, מרומם אותו. עכשיו נחזור לקרוא שוב את המשנה ונבין את הדברים. והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא, חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות. שאלנו קודם, מה הקשר בין חרות לבין חירות? שתי מילים שונות, רק אתה משנה את הניקוד. אבל התורה שלנו, הקדוש ברוך הוא כתב אותה עם כל כך דיוק בכל פרט ופרט. בעברית, כשכותבים לשון חריטה שחורטים על המצבה או על הלוחות, איך כותבים חרות? בטט או בתו? בטט, נכון? חריטה זה בטט. מי שיפתח ספר תורה, יראה כתוב חרות על הלוחות, איך כתוב חרות? בתו. פלא עצום, ככה לא מדברים בעברית. צריך להיות טט. אומרים חז"ל, תדע לך שהקדוש ברוך הוא בכוונה כתב כאן תו במקום טט, כדי שתוכל לקרוא בשתי צורות. כשאתה קורא בפשט זה חריטה, חרות על הלוחות. אבל אל תקרא חרות אלא חירות. לומר לך שעל ידי הלוחות, על ידי העסק בתורה, אתה נהיה בן חורין. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אגב, זו הסיבה שהתורה לא מנוקדת. למה לא מנקדים את הספר תורה? אם היו מנקדים ומציירים טעמי המקרא כמו בחומשים, היה לחזנים בשבת, היה הרבה יותר קל. תראו, לפעמים טועה וכולם מתקנים אותו.
תסדר לו בספר תורה, תעשה לו נקודות, סימנים, סוף פסוק, ויהיה לו קל לקרוא. למה לא מנקדים את הספר תורה? התשובה היא, אם ננקד את הספר תורה, נעלנו את הפסוקים על מסלול אחד. והתורה יש לה פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד, רבדים רבדים של עומק. לכן לא מנקדים את הספר תורה. למשל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה פשט. אבל באמת הקדוש ברוך הוא ברא בהתחלה את השמיים ואת הארץ? הרי המקובלים אומרים שלפני שברא את העולם, קודם כל ברא 22 אותיות, ובהם הוא השתמש כדי לברוא את העולם. כך אומר ספר יצירה, שהקדוש ברוך הוא ברא 22 כוחות שונים, שהטביע אותם בתוך 22 האותיות. כל אות יש לה כוח רוחני שונה שמשפיע על שם האדם. יש לנו ספר שנקרא הצופן, שם הקדשנו פרק שלם לכל אות, מה מסתתר באות הזו ואיך זה משפיע על שם האדם אם נמצאת אצלו בשם. בפרט האות הראשונה הכי משפיעה על האדם. אז לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותיות. אז איך כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? אבל כל בריאת האותיות, לאיפה זה שייך? לסוד או לפשט? שייך לסוד. אז זה התורה רמזה. כשהתורה לא מנוקדת, אתה יכול לקרוא אותה בצורה אחרת. בראשית ברא אלוקים, פסיק, את נקודה. מה הוא ברא בהתחלה? את א' עד ת'. את זה הוא ברא בהתחלה, ובזה הוא השתמש כדי לברוא את השמיים ואת הארץ. אבל זה כבר ברמז. אם התורה מנוקדת, מפוסקת, אתה לא יכול לשנות כלום. אתה לא יכול, אבל פה יש לך הרבה צורות של קריאה, הרבה צורות של עומק שיש בתורה עצמה, איך שהקדוש ברוך הוא הסתיר. גם כאן אומרת המשנה, חרות על הלוחות, אל תקרא חרות אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. וכל מי שעוסק בתלמוד תורה, הרי זה מתעלה. שנאמר, וממתנה נחליאל ומנחליאל במות. אבל עדיין יש פה משהו לא מובן. מה זה בן חורין? בן תורה, כולם יודעים מה זה, נכון? בן תורה זה שייך לתורה. שייכות זה בן. מה זה בן חורין? הוא שייך לחורים? מה הקשר בין אדם משוחרר לבין חורים? מה זה העניין הזה של החורים? אבל גם בזה, מה אומר? חורים עם נון. כן, אבל חורים עם נון זה כמו חורים עם מם. אותו עיקרון. אבל למה חיברו אותם ביחד? אז בוא תראה את העומק שבדברים. מה פירוש המילה חור בעברית? מה זה חור? כשיש לך חומר, לוח של חומר, וקדחת בו אוויר, המקום שיש רוח בתוך החומר זה נקרא חור. אז המילה רוח תהפוך את סדר האותיות, חור. חור ורוח זה אותם אותיות. כי החור בעצם זה הרוח שנמצא בתוך החומר. זה נקרא חור. עשרת הדיברות, אומרת הגמרא, מם וסמך שבלוחות, בנס היו עומדים. איזה נס היה במם וסמך שבלוחות? התוך שלהם. מם זה לא מם רגילה, מם סופית. וסמך, כשאתה קודח מסביב, אז האמצע נשאר באוויר. כי הלוחות היו חקוקות מעבר לעבר. לא כמו שחורטים על המצבה וממלאים דיו. אלא כשחרוט על הלוחות היה חקוק מעבר לעבר. אתה מסתכל מהצד הזה, אתה רואה את הצד השני. אז כל האותיות אין בעיה. אתה חוקק א' מעבר לעבר, אתה רואה א'. אבל אם אתה חוקק סמך או מם סופית, יש פה בעיה. החלק הפנימי נופל. יש סרגלים שעושים לילדים עם חקיקה כזו של אותיות, אז בסמך, במם סופית, עושים גשר כזה. משאירים קצת פלסטיק כזה לתפוס, שלא ייפול. בלוחות. גם אם זה נופל, זה נראה צורת האות. גם אם אתה מוקן את כל הלתוך האות, זה עדיין נראה מם סופית. רק מהקצוות. זה לא בדיוק מם סופית, זה כמו חור מרובע וזה חור עגול. אבל זה לא אותיות. זה סתם חור כזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז היה נס. מה היה נס שם במם וסמך שבלוחות? הנס היה שהאוויר היה מחזיק את החומר.
למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא את הנס הזה? לא יותר פשוט לעשות חקיקה כמו על המצבות? למה צריך לעשות ניסים מעל הטבע? הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את האדם. תדע לך שהתחושה הטבעית של האדם בעולם הזה היא שהחומר מחזיק את הרוח. נכון? הנשמה נמצאת בתוך הגוף. מי מחזיק את מי? אז הגוף מחזיק את הנשמה בפנים. זה הרגשה הכללית, שהחומר מחזיק את הרוח. בא הקדוש ברוך הוא ללמד. תדע לך, כשאתה עוסק בתורה, אתה תגלה שזה הפוך. שהרוח מחזיקה את החומר. למה? כי אין לך בן חורין. זה שמשוחרר, זה שהוא רוחני, זה שהוא... אין לך בן חורין המי שעוסק בתורה. שאז תראה פתאום בלוחות שהרוח, שהמסביב, החור, הוא זה שיחזיק את החומר שנמצא בפנים. וזה הפסוק שאומר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אתה רואה בריאה חומרית. אבל אם רגע אחד, אומר רב חיים וולוז'ין בנפש החיים, תדע שהדברים כפשוטה ממש. אם העולם יהיה רגע אחד בלי תורה, חוזר כל העולם להיות תוהו ובוהו. הכל נעלם. פעמים של האדם זה נראה תמוע. באמת, בלי תורה, העולם נראה כאילו החומר עומד מצד עצמו. מה זה קשור עכשיו לדברי תורה? מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שנבין את זה? צריך לדעת כלל. כל דבר שהקדוש ברוך הוא סידר אותו בטבע החומרי של העולם, זה נועד להיות משל לעניין רוחני שקשה להבין אותו. דבר שקשה להבין ברוחניות, הקדוש ברוך הוא סידר בטבע שתלמד מזה לזה. למשל, תחיית המתים. אדם קברו אותו, נרכב בתוך הקבר. פסוקים, רבים מישני אדמת עפר יקיצו, כתוב בסוף דניאל. נראה לאדם מוזר, רקוב, איך יקום? מה עשה הקדוש ברוך הוא? סידר בטבע שהזרע נרכב באדמה, ומהריקבון יוצא חיים חדשים עם 10 כמו זה שזרעת. זה נס יותר גדול מתחיית המתים. תחיית המתים, הכנסת אחד לאדמה, יוצא רק אחד. זרע, הכנסת אחד, קיבלת 10, כמו זה שזרעת. רק זה התרגלנו וזה לא, אבל זה... למה עשה הקדוש ברוך הוא את האוכל בצורה כזו? יכול לסדר בצורה שונה. ללמד אותנו. אתה שואל אותי אם אני נאמן לאחיות מתים, תסתכל בצומח, אני עושה לך את זה היום. מה המשל שנתן לנו הקדוש ברוך הוא להבין שבלי תורה אין קיום לעולם? זה החמצן. פיל ענק, גדול ממדים, תסגור לו את האף ואת הפה 10 דקות, פתאום תראה אותו קורע, מתמוטט, נופל, אחרי כמה זמן תראה, התפורר, נהיה שלד של עצמות. מה קרה? לא נשם. אבל איך, אם תביא אחד ממאדים שלא יודע מה זה חמצן, אין שם אף אחד, אבל נגיד, תגיד לו, תשמע זה, תסגור לו את האף ואת הפה, הוא ימות, הוא יתפורר, הוא יהיה שלד, איך זה יכול להיות? בגלל דבר שלא רואים, כל הגוף הגדול הזה יתפורר? התשובה היא שכן. דבר שלא רואים, בלי חמצן, כל הגוף הזה יתפורר. זה משל שהאדם יבין שבלי דברי תורה, אין קיום לעולם. הבן איש חי אומר שלכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדורי. שכשאנחנו הולכים לישון, בצד השני יתעוררו, יקומו וילמדו תורה. הם הולכים לישון, אנחנו נקום ונלמד תורה. זה הכוח של התורה, שאדם יכול להתרומם על ידי עמל תורה, להגיע למצב שהוא עצמו נעשה מתוקן במידות, ביראת שמיים, נהיה בן חורין, כבר לא משועבד לרצונות של אחרים, לדעות של אחרים, הולך תמיד בדרך אמת, והיא רצון שנזכה יחד כולנו. להגיע לשלמות הרוחנית הראויה, לגאולה שלמה, בחסד ורחמים, אמן ואמן.